שונך, תשמע, עכשיו, תימנים סיפרו לי זה, נשבע לך, אני לא ממציא שום דבר. אומרים שהעלייה מתימן נקראה על כנפי נשרים. אז למה, למה קראו לה עלייה מתימן על כנפי נשרים? כי רק הנשרים יכולים להביא את הנבלות האלה לארץ. אני מת מהם מסכנים התימנים האלה. עכשיו, בקיצור, מה רציתי להגיד לך? כש... כשבאו המטוסים של אל על ונחתו בתימן, התימניות באו עם ארגזים של דורה. של דורה. אני מת מהם, הם חשבו זה ציפורים אמיתיות, באו להם עם שקים של דורה. הרגו אותי התימנים האלה, באלוהים אין לי כוח. הרגו אותי באלוהים, אין לי כוח. תשמע, מה אני אגיד לך? שיהיה רק בשמחות, ושלא נפסיק לצחוק על התימנים. רמד עליק, רמד, יאללה ביי, שיהיה רק בשמחות.